רבנו בכי אומר כלל. 10 כללים להיות אדם מאושר. אחד מהם, מה הכלל? התחבר לזה שגבוה ממך ברוח, ולזה שנמוך ממך, נמוך ממך בגשם. כלל של רבנו בכי, אחד מעשרת הכללים, להגיע לאושר תמידי. אומר רבנו בכי, התחבר לזה שגבוה ממך ברוח, ונמוך ממך בגשם. שמה תהיה מתקנה בהם. מה הכוונה? זה שגדול ממך ברוח, קנאת סופרים מותרת. ההפך, היא תוסיף לך. קנאת סופרים היא טובה. אתה אומר, תראה, הוא מניח תפילין בזמן, ואני באיחור של שעתיים. איך אני מקנה בו שהוא יכול לקום כל בוקר לניח בזמן תפילין? הלוואי עליי. זה אומר רבנו בכי מצוין. כל פעם שאתה רוצה להתחבר לאדם מסוים, תבדוק שהוא גבוה ממך רוחנית. אם הוא גבוה ממך רוחנית, אתה תלך ותגדל רוחנית. אם אתה תתחבר לאדם גבוה ממך רוחנית, אתה תלך ותגדל רוחנית. אם אתה תחבר לאדם ענק ברוחניות, יש מצב שמך תהיה ענק שבענקים, או לפחות כמעט ענק, אבל תהיה גדול. למה? כי תמיד אנחנו נמשכים. אנחנו כמו מגנט, נמשכים לבני אדם. אומר רבנו בכי, תימשך לגבוה ברוח, אז יהיה לך רוחניות גבוהה. ואם אתה, יהיה לך חבר נמוך ממך בגשם, לא תתקנה בגשם, לא תחפש גשמיות אחרת. למה? כי תסתפק במה שיש לך. כשאדם יש לו בחוץ, לצורך העניין, מזדה 3, ויש לו חבר עם מרצדס, החדשה, S, אז הוא מסתפק במזדה 3 שלו? לא. מה אומר? וואלה, אני חייב להביא מרצדס כמו שיש לו, או להביא יותר מה שיש לו. אבל שיש לו בחוץ מזדה 3, והחבר שלו חונה בחוץ עם יונדאי I10, אז הוא אומר, השתבח שם הולד, איזה כיף שיש לי את המזדה 3. אז הוא לא מתקנה בו, הוא לא הולך נלחם, הוא לא הולך מוכר סמים, הוא לא צריך להמר, הוא מסתפק במשכורת היפה שיש לו, הוא לא מתעסק בריביות, הוא לא מתעסק בעקיצות, הוא לא מתעסק בנוכלויות. למה? מה יש לי? תודה רבה. וכמה טוב שאני מסתכל על החברים סביבי, על אנשים סביבי שיש לי יותר מהם, אין לי מה להתקנה בהם. ואם אני לא מתקנה בהם, אז מספיק מה שיש לי. כי אם היה להם יותר, לא הייתי מסתפק. ואם אני לא מסתפק, אני אף פעם לא יהיה מאושר עם כל מה שיש לי, אני ארגיש שאין לי.